לא נרפה, ואני אומר ואני חוזר, לא נרפה, דין גינות ג'סי כהן כדין גינות ח-300. 30 שנה הגינה הזאת נראית ככה. 30 שנה. מי בא? ככה, אתם רואים את החול, תאריכו את השטח! אתם לא מעריכים את השטח, החול הזה. כבר אין חולות בכלל בכל הגינות, הכל דשא סינתטי. אבל פה בג'סי כהן... תושבים סוג לא רוצה להגיד מה, אז בגלל זה זה ככה. לפני חודש! חודש, יוני גרבלי, העלה את הבדיחה המצוקרקת הזאת, בבקשה, תסתכלו. אתם רואים את זה? את זה, את זה אתם רואים? פה יש חשמל. פה יש חשמל, ויכול להיות גם שהוא חי, לא הבאתי את המכשיר בדיקה שלי. אז פה יש חשמל, כי פה היה אמור להיות עמוד תאורה. אבל אין עמוד תאורה. אז העבודה החובבנית, בגלל שלא מתקצבים מספיק את מחלקת מאור, שהיא עושה עבודה מקסימה ונהדרת, אז בואו תראו מה הם עושים. הם שמים חתיכת פלסטיק עם גפה. עכשיו זה כבר למעלה מחודש. אני בא ואני שואל באמת שאלה פשוטה, ואל תמכרו לנו סיפורים, כי אני כועס. למה? כי ככה לא בונים חומה, ככה לא מנהלים עיר, ככה לא דואגים למחלקות. כמה זמן זה פה? חודש ימים? אין במחסני העירייה עמודי תאורה בכוננות. ברגע שנופל, מחליפים, למעלה מחודש ימים, גינה בג'סי כהן צריכה להיות ככה? האם ככה זה היה ברחוב רמב״ם, או בחטא 300, או ברחוב ויצמן? זה לא היה קורה. סבלנות, סבלנות. כל הדברים האלה שאתם רואים פה, עוד מעט כבר ייעלמו מהעולם. עוד מעט הם ייעלמו מהעולם. אנחנו נפתח גם פנייה שצריך להחליף את החול המזוהם הזה, שמביא מחלות והוא לא תקני בכלל, וכבר שנים אין את זה בגנים, כדי שישימו פה דשא סינתטי. כדין ילדי ג'סי כהן, כדין ילדי ח-300. ואני יכול להגיד את זה, כי אנחנו שנים עושים את הדברים האלה, ולא מתעוררים עכשיו. כמה חודשים לפני בחירות. פשוט באנו לסקר אירוע ואמרנו, כי יש לנו זיכרון פנומנלי, אמרנו, מה קורה עם העמוד שם, שלפני חודש תיעדנו אותו. כלום, נשאר באותו מצב. בדיוק כמו שאמרו שהצבעו את מוזיאון העיצוב ולקחו 500,000 שקל. אם לא היינו שואלים איפה הכסף ולמה לא צבעו בחודש מאי, אז מי יודע, אולי לא היו צובעים אותו בכלל. אבל עכשיו הצבעו את מוזיאון העיצוב, למרות שראש עיריית חולון מר מוטי ששון, שעשה עבודה מדהימה למען העיר חולון, אבל אני חושב שאחרי רבע מאה צריך להחליף את האנרגיה. אחרי שהעלינו את זה, הם הצבעו. למה פה זה צריך להיות חודש ימים, למעלה מחודש ימים, ועוד לא החליפו עמוד תאורה? זהו, אל תגידו לי דברים קטנים, זה דברים של ניהול. זה דברים של ניהול. כי כמו שאף אחד לא עקב במועצה, חברי המועצה שנמצאים במועצה, לדעת מה קורה, למה לא צבעו, לדרוש, לעמוד למעננו התושבים, זה קצה המזלג. לכו תדעו עוד כמה דברים שעברו ככה בהחלטות לא מיושמות. רבותיי וגבירותיי, איך אומר נחמיה שטרסלר, אז שלא יעבדו עליכם. אנחנו נפתח פנייה ואנחנו נראה מתי יעשו כאן דשא ומתי יחליפו את העמוד הארור הזה האומלל. שיהיה לכולם ערב טוב.